שלום תלמידים, בפעילות זאת אנחנו נכיר את הטמפרטורות של היום בארץ באתר אינטרנט. נאסוף את המידע מתוך האתר, נארגן אותו בטבלת אקסל ולאחר מכן נבנה לנו תרשימים שונים. אז בואו נתחיל. נכנסים לאתר האינטרנט שמזמן לנו את הנתונים של הטמפרטורות בכל הארץ. שימו לב, יש לנו מפה. בגרירת עכבר אנחנו מקבלים נתוני טמפרטורה של היום ושל הלילה, ולכן אנחנו יכולים בעצם לאסוף את המידע ולארגן אותו בטבלה של נתונים בדף האקסל. יש לנו מקומות שונים או ערים שונות, ויש לנו נתוני טמפרטורה נמוכה מול טמפרטורה גבוהה. זאת אומרת, טמפרטורות של היום לעומת טמפרטורות של הלילה. אז בואו נתחיל. אם ניגש לאתר, אנחנו ניקח את הכותרת של המשימה שלנו. באמצעות קונטרול C אנחנו נעתיק אותה וניגש לדף אקסל. נדביק את הכותרת באמצעות קונטרול V. בתא הראשון, זהו התא של A2, בתא הראשון אנחנו נקליד את המילה מקומות בארץ או ערים שונות. את התא אני יכולה להרחיב אותו באמצעות הסימן פלוס. שימו לב, אני יכולה לגרור, לרווח או לייצר, ואני יכולה מקומות סלש ערים, כן? הנתון השני זה טמפרטורת הלילה. שוב, לרווח את התא לעומת טמפרטורת היום. שוב, לרווח באמצעות הפלוס בין האותיות או התאים העליונים. קיבלנו 3 תאים שאנחנו יכולים לסמן אותם כטבלה באמצעות הגבולות. אנחנו יכולים לסמן את ראש הטבלה בצבע. ונתחיל עם המקום הראשון. נתחיל באתר של האינטרנט. קריית שמונה היא הצפונית, נתחיל מהצפון לדרום. קריית שמונה, טמפרטורה 9 ו-19 מעלות. אז ניגשים לטבלת אקסל, קריית שמונה. 9 מעלות בלילה, לעומת 19 ביום. וכן הלאה. לאחר שארגנו את כל המידע בטבלה, אנחנו בעצם מסמנים את הטבלה וניגשים לבנות את התרשים. הולכים להוספה, טורים מהסוג הזה. יש לנו טמפרטורות של הלילה מסומנות בכחול, הטמפרטורות של היום מסומנות באדום, ואנחנו בעצם מקבלים את הערים למטה, את הטמפרטורה בצד האנכי. אבל לא תמיד אנחנו יכולים לראות את הנתונים, לכן יש לנו אפשרות לגשת לפריסה תרשים, ואנחנו יכולים לקבל את הנתונים גם בצורה כזאת. שימו לב, חסר לנו כותרת, לכן אנחנו יכולים לקחת שוב אותה כותרת, קונטרול C, מעתיקים אותה, ניגשים לכותרת הזאת ומקלידים קונטרול V, כך שמקבלים כותרת לתרשים. עד עתה הצגנו תרשים מסוג טורים. קיימת אפשרות דרך כלי תרשימים לשנות את סוג התרשים. מסוג טמפרטורות אנחנו יכולים להציג תרשים מסוג קו כזה. שוב אנחנו מקבלים תרשים מסוג קו, ועדיין ניתן להבין מה הטמפרטורה בלילה בירושלים. סוג נוסף שאפשר להציג את התרשים של טמפרטורות הוא מסוג עמודות. כאן אנחנו
יכולים לראות גם נתוני טמפרטורה קצת שונים מסוג הטורים. עד כאן בעצם למדנו 3 סוגי תרשימים מסוג טורים, מסוג קו ומסוג עמודות. אך אם ננסה מסוג עוגה להכין תרשים כזה, אנחנו לא נבין איפה הטמפרטורה של היום, איפה הטמפרטורה של הלילה. המשמעות של התרשים של עוגה בטמפרטורה מאוד לא מתאים, לכן אנחנו לא בוחרים בתרשים עוגה כשאנחנו רוצים להציג טמפרטורות. לכן בוחרים רק אחד מהתרשימים האלה. אם נחזור לטורים, אנחנו מבינים שכך הטמפרטורות מוצגות בדרך הנאותה ביותר. המשך עבודה נעימה.